אני זוכרת את היום הראשון של הקורס. הגענו לשפעים, נכנסנו לחדר, התיישבנו על הרצפה, אווירה שונה לגמרי כבר מההתחלה. נינוחות, גובה עיניים, בגדים נוחים, קריות. זה כבר הכניס אותך לאווירה שונה. מראש אתה מבין שיש פה משהו שוני. לקח לי יום שלם. ישבתי וצבטתי את עצמי. קורס, באמת זה היה משהו אחר. אנחנו כמנהלים בבנק הפועלים כבר ראינו הכל, שמענו הכל, עברנו את כל סוגי הסדנאות, ופתאום הגיע לנו משב רוח רענן. ולקח אותנו באמת למקום אחר. זה קורס שעוזר לך לקחת את השיפוטיות והביקורתיות גם כלפי עצמך וגם כלפי הסביבה ולתעל אותם לכיוונים של הקשבה ולמידה. אני באופן אישי לקחתי מהקורס הזה כמה דברים ואני רוצה להתמקד בשניים עיקריים. אחד זה העמדה של התבוננות לעומת עמדה שיפוטית. הנושא השני שאני התחברתי אליו מאוד, החמלה. התרגום שלקחתי אותו לתוך מערכות היחסים, זה להביא חמלה דווקא בתוך יחסים שהם יותר בעייתיים, או תפויים, או מנועלי אגו. אנחנו בהחלט לומדים שדברים שקשורים לעולם העסקים שלנו, לעולם המנהיגות. זאת אומרת, אנחנו בהחלט מדברים על טיפוח חזון, טיפוח המוטיבציה, הנחלת תרבות ארגונית לעובדים, וכל זה על ידי מתן כלים נוספים לארגז כלים שלנו, ולא הכלים הרגילים שלמדנו באוניברסיטה או בסדנאות בעבודה. זה כלים נוספים כמו קשב ומודעות עצמית, חמלה, ומושג שאני משתדל ליישם אותו ביום יום ובכל עת, והוא עוזר לי מאוד, זה היעדר שיפוטיות. שיפוטיות שהנחילו אותו והצלחתי להנחיל אותו מהסדנה אומר לי, רגע, תעצור, תקשיב, אל תגיב מיידי, תחווה את החוויה ואז תפעל. נכנסו לנו מושגים לעולם העסקים, מושגים שלא הכרנו. למדנו להקשיב, אבל להקשיב על אמת, לא להקשיב כי זה פוליטיקלי קורקט או זה מה שצריך לעשות עכשיו. להקשיב לעומק, גילינו את העוצמה, את העוצמה שבשקט. בהחלט כלים שונים שניתנו לנו לעבודה ולעשייה כהכנה לכל פגישה. אני אתן לדוגמה מדיטציה, מדיטציית מעבר. כאשר אני יוצאת מפגישה מסוימת עם לקוח, אני באיזשהו state of mind מסוים, איזשהו אולי היה סערה רגשית או דברים שהשפיעו עליי, לדעת לעשות את המדיטציה, לדעת לעשות מדיטציית מעבר. אני לקחתי זה את אותם מקומות שבהם אני ברמה הרבה יותר מודעת מאתרת את המקומות שאני פועלת לפי טייס אוטומטי. אני חושבת שזה קורס יוצא דופן באיכויות שלו. אני חושבת שארגון שפותח את עצמו לקורס מסוג כזה הוא ארגון אחר, הוא ארגון יותר טוב, כך חשבתי כאשר אני השתתפתי בקורס שאני עשיתי. אני גאה לומר שאני גאה לעבוד בארגון שחושב מנהיגות של תבונה. אני חושבת שלטווח ארוך נרוויח כארגון ובגדול. ובכלל אני חושבת שזה מתנה, זה קורס שהוא מתנה לי ולכל הסובבים אותי, בטח של העובדים, למשפחה, לכולם, כי אתה הופך להיות בן אדם יותר שלב ורגוע ואני ממליצה בחום. ככל שסביבת העבודה עבור העובדים שלנו היא בטוחה יותר, אנחנו נרתום אותם בצורה הרבה יותר טובה. ומבחינתי הייתי עושה אותו היום עוד פעם מההתחלה.